ההלכה אומרת ש... שתי שאלות הלכתיות. שתיים? כן. קשורות או לא קשורות? קשורות, כן. שתי סוגיות. כן, שתי סוגיות. כן, מה הסוגיות אומרות? סוגיה אחת... מה השם שלה? נתחיל בסוגיה. יכול להיות שהסוגיה הזאת התחברה גם לנושא שדיברנו פעם הקודמת. אני אגיד לך סוד. כן. אני תמיד מתחבר לנושא של פעם קודמת, זה אפילו התחבר לנושא שנדבר בפעם הבאה. אם היה לך יותר שכל, היית יודע שכשאנחנו מדברים פה, זה גם קשור למה שאתה מדבר עם השכן שלך. הכל קשור. כי זה הכל לבושים שונים של אותו ויכוח. יש או אין. זה הכל צורות שונות של אותו דבר. אוקיי. אז הסוגיה, האם חמץ בפסח חוזר בנהור או לא? סוגיה חוזר בנהור. פסח חוזר בנהור. אוקיי, זו הסוגיה הראשונה. מה הסוגיה השנייה? סוגיה שנייה, כיצד מבטלים חמץ? ככה זה השם? כיצד משביטים חמץ? אוקיי, אז אנחנו עכשיו עוסקים בדיני חמץ. כן. אוקיי, אז מה הסוגיה אומרת? סוגיה ראשונה? כן, מה שאתה רוצה. סוגיה ראשונה אומרת ככה, חמץ בפסח לא מתבטל אפילו באלף. בפסח עצמו. חמץ, כמו שנאמר, חמץ אסור אפילו במשהו. אסור במשהו. נכון. זה בפסח. זה דבר מוסכם. כן, כאילו בשר וחלב מתבטל, חמץ אפילו משהו אסור, וכל שיעור לא ימצא. כן, נכון. אומרים את זה על הגאווה, שאפילו טיפה גאווה אסור. נכון. אם זה לא מתבטל, זה 100% צלח, 100% הצלחה. אם זה 99, עמוד. 100%. כן. דרך אגב, מדאורייתא הוא כן בטל. זה שלא בטל זה מדאורייתא, לפחות רוב הפוסקים. אני שמח בשבילם. שמח. מה אכפת לי? כן, אבל... עכשיו, השאלה היא, מה קורה אם ביטלתי חמץ לפני פסח? נגיד, הרבתי חמץ, הביטול הרגיל הוא בדרך כלל ברוב... תראה, קודם כל אמרנו אקסיומה, חמץ אסור במשהו. חמץ אסור... בפסח, אבל בפסח. ברור שלא פסח, חמץ זה בפסח. כן, נכון. אתה מתכוון לומר שאם חמץ... מה קורה אם יתבטא לפני זה ברוב או ב-60? לפני פסח? האם חוזר להיות בפסח או לא? מעניין. מעניין. טוב, אני אסביר את השאלה. נראה שהבנתי. אם בפסח יש לך חדר שלם של מצות, ונכנס לשם להתערבב בתוכו חמץ, ואתה לא יודע איפה החמץ, כי אם אתה יודע איפה החמץ זה לא בעיה, אבל אם אתה לא יודע איפה החמץ, אסור לך כל החדר פסול. למרות שזה מחסן שלם שלך כשר, מספיק פירור אחד חמץ אסור, אבל מה קורה אם זה יתערבב לפני פסח? זאת אומרת, החמץ יתערבב בכשר. לפני פסח. אבל לפני פסח, אז לפני פסח ההלכה אומרת שזה בטל אחד ב... ב-60 או ברוב. ב-60 או ברוב. או ב-60 או ברוב, ונגיד שזה הרוב, נגיד 1 ל-100, שזה בטוח יתבטל. מה זה אומר בטל ברוב? זאת אומרת אפילו 1 ל-2? זה יבש, לא משנה. לא משנה, אוקיי. בכל מקרה, השאלה היא מה הדין אם הוא יתבטל לפני הפסח. לפני הפסח לכאורה כן יכול להתבטל, כי... למרות שלפני הפסח הוא עוד לא נקרא חמץ. נכון. אתה מתכוון לומר, נגיד שמישהו אופה מצות, ובתוך המצות התערבב לו חמץ. במחסן שאיפה שאופים מצות התערבב חמץ. ואז לפני פסח זה בטל ב-60 או ברוב. אבל מה קורה אם עכשיו הגיע הפסח? כן. זאת השאלה? כן. זה הסוגיה באמת? זה הסוגיה. עכשיו אני רגע רוצה להבין משהו. אם אנחנו נאמר שהוא חוזר ונאור בפסח, אז מה המשמעות של זה שהוא יתבטל לפני פסח? הרי כשאנחנו אומרים שהחמץ יתבטל ברוב, זה רק מצד חג פסח. כי אם זה לא קשור לפסח, אז מה אכפת לנו שהוא יתבטל? כאילו, אם תאמר שהוא חוזר ונאור, אז זה אומר שחמץ אסור במשהו כל השנה. אתה הבנת מה אמרתי? כן, הבנתי, הבנתי. מה אתה אומר? אם נאמר שאם החמץ יתבטל ב-60, הוא חוזר ונאור. כן, אני אסביר. השאלה היא כזאת, כי אם לפני פסח
לפני פסח נגיד, תערבים לי בתוך המים חמץ בכמות מסוימת. אז לפני פסח, הישות שלו יכולה לבטל. זאת אומרת, יש לו גם פונקציות נוספות, חוץ מפונקציית איסור. אבל אז, שאתה אומר שהוא מתבטל, מאיזה בחינה הוא מתבטל? הוא מתבטל כחמץ או מתבטל כמשהו? למי שאומר שחוזר וניעור, לגיע שאומר שחוזר וניעור, חלק מהסיבות שלה זה מה שאתה אומר. אלה שאומרים שחוזר וניעור... רגע, וחלק אומרים חוזר וניעור, וחלק זה נכון. אלה שאומרים חוזר וניעור, הם אומרים שלא יתבטל מראש. אף פעם לא יתבטל. לא, אבל מה המשמעות? מראש הוא לא יתבטל. כן. זה לא שהם רואים הוא התבטל, ועכשיו הוא חוזר ונעור. לא, לא, לא. אוקיי. כי לא שייך להגיד שהוא התבטל ברוב, אם אחר כך הוא חוזר ונעור. כי אם הוא התבטל, הוא חזר ונעור. אז מה המשמעות של הביטול? כן. אתה מסכים איתי? כן, כן, כן. יש כאלה שאומרים... המושג לא הכי מדויק. המושג לא מדויק. המילה נעור היא לא מדויקת. נכון. הכוונה חוזר ונאור, זה האם אנחנו נשפוט את הדבר לפי התכלית שלו או לא. אתה הבנת? הנה, כבר מצאנו את הנמשל. בהנחה שיש לי היתר ואיסור. היתר, מים, איסור, חמץ. עכשיו, כרגע זה היתר והיתר. אנחנו לפני פסח. עכשיו, יש לי בעצם היתר, שזה מים, והוא מתערבב עם דבר שכרגע הוא מותר ואחר כך הוא אסור. נכון. אבל השאלה היא, האם אנחנו אמורים... ועכשיו, אז כרגע אין בעיה, כי כרגע עדיין היתר. נכון. השאלה היא מה קורה אחר כך. אז אם זה במשך החג עצמו, אתה אומר אסור, כי במשהו אסור, אפילו חמץ, אפילו משהו אסור. אתה אומר, אבל אם זה לפני החג, האם הביטול שלו הוא לפי התכלית שלו, או לפי הרגע שבה הוא התבטל? תראה, למה זה היה חמץ מכוח פסח, ובפסח זה אפילו במשהו אסור? יש כאלה מסבירים את זה, כן. שזה מחלוקת בעצם, האם יש ביטול ביתר ליתר או לא? אומרים, בגלל שזה עוד לא היה איסור, זה עוד לא תוכל להתבטל. אז כל המחלוקת זה, האם אני אומר שהיתר ביתר מתבטל או לא? מי שאומר שפסח אסור, הוא אומר שהיתר ביתר לא מתבטל. ממילא, כל המשמעות שלו זה בפסח. אבל זה קצת לא הגיוני, כי מה, בגלל שזה היתר, בגלל זה לא מתבטל, ואם זה היה איסור, זה היה מתבטל. זאת אומרת, אם היה לי קצת חלב ובשר, והבשר הוא חמץ, הוא מתרבב בחלב, ונגיד שזה בטל אחד ברוב, אז זה כן מותר בפסח, בגלל שזה יותר באיסור. מה, מה שאלה? לא יודעת שאלה. כן. בוא ננסה לדעת. אגב, גם בבשר וחלב יש את התופעה הזאת. מה קורה אם ערבבתי חלב בשישים, אחר כך אני מבשל את המים עם ה... תראה, בוא ננסה לדעת את זה. בוא ננסה לדעת. לכאורה, זה מעיק, הסוגיה הזאת, וזה לא אכפת לי, אם זה חמץ, מה אתם רוצים ממני? תאכלו, תעזבו אותי בשקט. עכשיו בואו ננסה להבין מה השכל שבדבר. ואם לא תבין, אז תסבול מזה שאתה לומד דברים משעמם. עכשיו בואו נסתכל. בואו ננסה להבין. יש לנו לחם, נגיד, מה, תן דוגמה, בואו ניתן דוגמה. כאילו בוא נתחיל מהגשמי לרוחני, אתה מבין? אוקיי, תן לי דוגמה, נגיד מה, תן דוגמה ספציפית. נגיד שיש לי מים, חבית מים, נכון? שזה הכשר, כן, מים כשר. כן, להגיד טיפת בירה נשפך לתוך. יפה, אוקיי. יש לי מים ויש לי בירה. שחר. כן. עכשיו הבירה זה חמץ והמים זה כשר. מה ההבדל בין המים? קודם כל בואו ננסה להבין. מה ההבדל בין מים לבירה? שמים זה תמיד כשר, ובירה זה לפעמים כשר, לפעמים לא כשר. נכון? אוקיי. אז יש לי מים שהוא כשר, יש לי בירה שהוא פעם כשר, פעם לא כשר.
ועכשיו הבירה התערבבה עם המים כשהיא הייתה קשרה. אוקיי, דרך אגב, מה נפסק להלכה בסוף? איפה שכם זה מתבטל? אך, ההלכה היא לא... רגע, אז ההלכה אומרת, אוקיי, אז בוא נראה. אז בוא נראה, אז כולם מסכימים שאם במהלך הפסח לקחו חבית מים ושפכו לתוכו טיפה אחת של בירה, אסור לשתות את המים. זה כולם מסכימים. אומרים לך, הבירה הזאת... יש אפילו שאלה לי על כנרת, איך אפשר לשתות מים על כנרת בפסח? אז מה התשובה? יש כאלה שלא שותים בירה. אז מה התשובה? א', יש כאלה שלא שותים בירה. אבל לאלה ששותים? אלה ששותים, אז יש כל מיני הסברים. אז אחד ההסברים זה ש... דיברו שאין לזה ביטול בכמויות סבירות שקיימות. אומרים, גם השארו במשהו, לא משהו משהו, כן. הכוונה משהו... משהו שמשתמשים ואופים, משלים, אבל לא... אבל לא... כן, לא, לא להיות קיצוני מדי, מה זה קיצוני מדי? כן. אל תהיה קיצוני. כן. אוקיי. טוב, בוא נראה. למרות שהם צריכים לשאול למה חמץ אסור במשהו, ואז לדעת האם זה משהו אבסולוטי או משהו יחסי. כי אמרו משהו, טוב, אבל בוא נראה. יש לנו מים שזה כשר, יש לנו בירה שזה חמץ. עכשיו, אם עכשיו היה חג פסח, אז הבירה היא חמץ והמים זה כשר, ואם טיפה בירה מתערבב במים, זה אסור. נכון? אבל אם המים והבירה התערבבו לפני הפסח, שאלה היא איך להתייחס לבירה, האם להתייחס עליה כאילו עכשיו זה חג פסח, שמה זה אומר? מאחר יש לזה כאילו פוטנציאל להיות בעייתי, והוא מתערבב בדבר טוב. אני יודע שאחר כך הוא יהיה בעייתי. אנחנו לא יכולים לבוא מהפסח לפני פסח. למה? האם צריך לבוא מהמצב של פסח לפני פסח, או מלפני פסח לפסח? עכשיו אני רואה שכיוון החשיבה שלך מלפני פסח לפסח. מזמן שהתערב לזמן יסוד. תראה, אני קודם כל בכלל מנסה להבין מה אמרו לי לפני האיסור וההיתר. לא כל מה אמרו לי. מה המציאות? אמרו לי, יש מים, שזה תמיד קשר. מים שווה תמיד קשר. קוראים לזה תמיד טוב. תמיד טוב. ויש לי בירה. אני קודם כל מנסה להבין את הבסיס. אתה רוצה את? יש לך פה. אני כאילו מנסה להתבונן בדבר. יש לי בירה שהיא לא תמיד קשר. קוראים לזה, בשפה שלנו, קוראים לזה, יש לך פה. קוראים לזה קשר באופן יחסי. מה? כך, הנה. בסדר. אין בעיה. אין להשיך. אני שומע. לא, אתה צריך להתרכז. כן. תראה, בוא ננסה להבין מההתחלה, תסתכל. קודם כל, מה יש לפנינו? לפנינו יש... תראיתי? מה יש לנו על השולחן? יש לנו בירה, יש לנו מים ובירה. זה הישויות שלהם אנחנו מדברים, זה שתי הישויות. עכשיו המים, עכשיו אנחנו מדברים הכל, זה ביחס לחג פסח. נקודת הייחוס לחג פסח, נכון? עכשיו זה מילה, המים הם, אני מנסה לבנות, אני לא יודע מאיפה אני אגיע, אני מנסה לבנות. סתם, אני יודע לאיפה אני אגיע, אני מנסה לבנות את זה. זה בסדר? כן. כן, סנטגר, עכשיו תראה, מים, אני עושה לי טבלה כזה, מים שווה תמיד כשר, והבירה שווה לא תמיד כשר. עד כאן זה נכון? כן. עכשיו בוא נראה. המים
זה נקרא כשר אבסולוטי. והבירה שווה כשר יחסי. נכון? עכשיו. עכשיו בוא נסתכל. עכשיו. המים זה נקרא כשר בשלמות, והבירה שווה כשר לפעמים. עכשיו אני אתחיל עוד פעם בבירה. הבירה זה שווה כשר פלוס פוטנציאל של איסור, והמים שווה כשר בלי פוטנציאל של איסור. שזה קוראים לזה כשר בשלמות ללא פוטנציאל איסור. עד כאן זה נכון? הגיעו לי לך? כן. עכשיו, כשאני אומר בשלמות, יחסי, אבסולוטי, זה הכל ביחס לפסח. זאת אומרת, ביחס לפסח, מים זה כשר תמיד, ובירה זה פעם כשר, פעם אסור. אוקיי? זה הכל ביחס, זאת אומרת, גם האבסולוטי הוא לא אבסולוטי, זה רק ביחס לפסח. עכשיו בוא נראה. זה קודם כל קונסטנטים, זה כאילו דברים קבועים. עכשיו, בוא תראה משהו מעניין. הבירה, אמרנו שהיא קשרה עם פוטנציאל של איסור, אבל היא לא סתם עם פוטנציאל של איסור. הבירה היא קשרה עם פוטנציאל של איסור, אבל איזה איסור? איסור בגודל אינסופי. נכון? תבין מה זה אומר? איסור אינסופי. זה לא סתם איסור. למה זה איסור אינסופי? כי זה איסור שאפילו במשהו הוא פוסל את הכל. זאת אומרת שהבירה זה דבר שלפני הפסח הוא כשר, ובתוך הפסח הוא אסור אפילו במשהו. עד כאן זה נכון? כן. מה אתה אומר? לאיפה אנחנו מתקדמים? קודם כל, אם תשים לב, אני מתחיל אחד-אחד לרשום, להבין, להתחיל להביא, עד שיצא לי משהו. מה אתה אומר? מה הבנת עד עכשיו? מתוך מדוקדק של האור, של הנעימה. אוקיי. ואחרי זה, יש... אחרי זה ננסה לבד... יש מיית הפשטה. אה? אני רואה במיית הפשטה. לא, אבל אנחנו עוד לא הבנו, אבל אנחנו עוד לא הבנו את זה ברמת התהליך. נכון. עוד לא הבנו מה המשמעות שלנו. מה שעשינו, אני לא יודע מה שעשינו. כן, נסים להבין מה הבדל בבירה למים. אין לי בירה ומים. כן. אוקיי, עכשיו בוא נמשיך. עכשיו... אבל יש לך עוד שאלה, למה אני צריך לנתח את זה? אני טוב, אני לא מתחיל מה... יש לי פה שתי ישויות. יש לי פה... אני עוד לא דיברתי על כלום, אני לאט לאט בונה את זה. אני קודם כל מנסה להבין מה ההבדל בין בירה למים. אוקיי? עכשיו תסתכל, עכשיו תראה. עכשיו ככה. אם הבירה והמים היו מתערבבות בפסח, זה אסור. כי הפוטנציאל של האיסור הוא בגודל אינסופי, והוא מבטל את הכשרות של המים. ואם הבירה והמים מתערבבים בערב פסח, אז השאלה... נכון? עוד פעם, אם... שים לב עכשיו לדיוק. אם הבירה והמים מתערבבים בפסח, אז בעצם האיסור של הבירה יוצא מכוח אל הפועל ומבטל את הכשר של המים. זאת אומרת, אפילו כחוט השערה, הבירה, אפילו טיפה, אפילו משהו, הוא אסור והוא פוסל את הכשרות של המים. אסור לשתות את המים האלה בגלל שיש בהם משהו שהוא אסור. אבל זה רק בפסח, כי הפוטנציאל, כאילו כשאני מדמיין בירה, אני כבר רואה את הדמיון של זה, בירה זה כאילו משהו רע, אינסופי, שהוא לפעמים טוב, ולפעמים הוא רע אינסופי. אבל לפעמים הוא טוב, כאילו אם אנחנו כבר הופכים את זה, אז מים, זה שווה תמיד טוב. תראה, אני לא יודע עוד, אני רק מתבונן, כן? מים זה תמיד טוב, זה ההפשטה הכי גדולה שהצלחתי להביא לזה כרגע.
ובירה זה בעצם טוב, אבל שיש בו פוטנציאל של רע אינסופי. רע אינסופי בו פוטנציאל. עכשיו, למה אני אומר רע אינסופי? כי מספיק שטיפה אחת ממנו היא מספיק רעה כדי לפסול את הכשר. כמעט, זה יפה. עכשיו, אני כבר מבין לאיפה זה הולך. אתה כבר מבין לאיפה זה הולך? לא, אבל בוא תנסה לשתף אותי. כן, מה? לא יודע. לאיזה כיוון אתה מושך? לא, קודם כל אני מנסה לשים את העובדות. כן. אז מה הבנו עוד עכשיו? שמים, מה נחשב? מים זה טוב, טוב, טוב תמידי. נכון. ובירה? בירה זה, פעמים זה טוב, טוב באופן יחסי, ופעמים זה רע, רע מוחלט. מוחלט. כן. לפי ההלכה זה רע מוחלט. ההלכה, מוחלט, שהוא מוחלט, שהוא מוחלט יחסי. נכון, באופן, מבחינתנו כן. זה רע אינסופי. נכון. עכשיו אנחנו יודעים שאם הרע האינסופי הזה יוצא מכוח אל הפועל, אז אתה יודע שזה בעצם ויכוח אם צריך להגיע למפגשים או לא. פה הם התווכחו, צריך להגיע למפגשים, אבל לא צריך להגיע למפגשים. זה מהות הוויכוח. אני אסביר לך למה זה אותו ויכוח? אתה רוצה לדעת, זה בדיוק אותו ויכוח? לא, אני אתן לך דוגמה, נגיד שאשתך אומרת לך, אני עכשיו רוצה שנתקן משהו בבית, שמה הוא יתקלקל בעתיד. השאלה היא, איך מתייחסים לפוטנציאל של רע אינסופי? האם מתייחסים אליו לפי הלבוש שלו כרגע, או שמתייחסים אליו לפי הפוטנציאל שלו בעתיד? אבל בוא תראה איך הגעתי לזה, סתכל. בוא נלך איתך, תראה שלב שלב, תראה. יש לי מים שזה תמיד טוב, יש לי בירה שזה טוב עם פוטנציאל של אינסופי רע. עכשיו, אם זה יתערבב בתוך הפסח עצמו, מים, שזה נקרא טוב, פלוס רע אינסופי, אז זה פסול. אבל אם אני לפני הפסח, והמים שהם טובים, התערבבו עם משהו שיש לו רק פוטנציאל של רע אינסופי, אז מה דינו? האם אני יכול למכור אותו בחנות ככשר לפסח, או שאומרים לך, איך אתה מוכר אותו ככשר לפסח? אבל יש בו פוטנציאל אינסופי של רע. נכון, שכשהוא התערבב עם המים, הפוטנציאל שלו לא היה ממומש, אבל מספיק שיש בו פוטנציאל אינסופי של רע, כדי שנתייחס אליו כבר עכשיו, כאילו הוא פוטנציאל אינסופי של רע. זאת אומרת, עד כאן זה נכון? כן. זאת אומרת, שמה מהות השאלה? בהנחה שיש לי משהו, שיש לו פוטנציאל אינסופי של רע, וכרגע הפוטנציאל הזה עוד לא יצא מכוח אל הפועל, האם אני אמור להתייחס אליו כאילו הפוטנציאל יצא מכוח אל הפועל, או שאני אמור להתייחס אליו, ואז זה אסור, או שאני אמור להתייחס אליו, לא, אבל כרגע הוא בסדר. עכשיו, איך זה קשור למפגשים? אני אסביר לך. נגיד, בן אדם שרע לו, אין לו ספק אם לבוא למפגש או לא. הוא אין לו ספק מבחינתו, אם הוא בדיכאון, זה לא משנה לו שיש לו כסף וזה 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 וזה, לא משנה. הוא בדיכאון, הוא בא. אין לו ספק. זה כאילו כמו שאתה לקחת את הבירה, הרבבת במים בתוך פסח, לא משנה שיש לך המון טוב, יש לך מספיק אפילו רע כל כך חזק, אפילו טיפה אחת, נגיד איזה חרדה. קטנה. שאתה בחרדה כל כך גדול, כאילו החרדה הקטנה, הורסת לך את כל הטוב שיש לך בחיים, ואז אתה בא למפגש. אבל השאלה היא, בן אדם יושב בבית ואומר, רגע, עכשיו אין לי חרדה. אבל אני יודע שיכול להיות שמחר תהיה לי חרדה שאני רוצה למות בגללה. אז האם אני צריך להתייחס לעצמי כאילו אני כשר, אז אני יכול להישאר בבית להתבטל, או שאני צריך להתייחס לזה מאחר שמדובר פה על דבר שהוא מאוד חמור, אז גם אם הפוטנציאל שלו עוד לא יצא מכוח על הפועל, אז כבר מעכשיו אני צריך להתייחס אליו ברצינות, וכבר עכשיו להגיע למפגש, לפני שהפוטנציאל יצא מכוח על הפועל. אתה הבנת? כן.
זה ויכוח שבחיים יש אותו במון נושאים. נגיד שמישהו אומר לך, בוא תקנה ביטוח, נגיד בוא תעשה ביטוח לבית. אמרו לי, מה שנעשה ביטוח? אז הוא אומר לך, ביטוח שמה בעתיד יקרה לך משהו. עכשיו, אם זה פחד קטן, אז אתה אומר, מה אכפת לי אם זה יקרה בעתיד? אבל אם אני אומר לך ביטוח, שעכשיו אולי יקרה לך אסון נוראי, ואתה לא מוכן בשום פנים באופן שהוא יקרה, אז אתה עושה ביטוח. כאילו, הרע של הבירה הוא כל כך חמור, שאומרים לך, גם אם כרגע זה עוד לא חמור, אבל זה כל כך חמור, כל כך רע יש שם, שאתה צריך לטפל בזה, אתה צריך להתייחס לזה כאילו, זאת אומרת, מאחר שהפוטנציאל של הרע הוא אינסופי, לכן אנחנו הולכים לחומרה, ואנחנו אומרים שאם הייתי אומר שבפסח זה מתבטל 1 ב-60, אז הייתי אומר לכולה, אז גם עכשיו זה מתבטל 1 ברוב, 1 בזה, אז מאחר שחמץ בפסח אסור אפילו במשהו, זאת אומרת, זה כאילו חטא שאין אפשרות לשאת אותו, אוקיי? לכן אתה צריך להחמיר, ואפילו אם הרע עוד לא יצא מכוח אל הפועל, עדיין אתה צריך לנטרל אותו. ויש כאלה שאומרים לא, מאחר שכרגע הוא עוד לא יצא מכוח אל הפועל, לכן לא צריך ללחם בו. מה אתה אומר? ראית? עכשיו איך הגעתי לזה? ראית את הגעתי לזה? הלכתי שלב שלב. קודם כל, האם זה מסתדר לך? מסתדר לי. עכשיו הגעתי לזה, אמרתי, מותר אסור. זאת אומרת שכשהבירה מתערבבת עם המים, היא בעצם, המים שזה כשר, זה מתערבב עם משהו שהוא פוטנציאל של איסור, ופוטנציאל אינסופי של איסור. פוטנציאל של איסור בגודל אינסופי. אבל מה קורה, איפה ההתייחסות שלנו למצב הזה בפסח עצמו? בפסח עצמו, אין ספק. מה זאת אומרת? לא, אבל אנחנו באים במצב הזה לפסח. אז מה אנחנו אומרים? השאלה היא... מה המשמעות של הזמן פה? המרכיב של הזמן. קודם כל, זה מה שאמרנו, זה הגיוני. עכשיו אתה אומר, אם עכשיו כבר הגיע חם פסח, אתה אומר, אם כבר הגיע חם פסח. על זה מדברים. תראה. זה נכון, זה נכון. הוויכוח זה מה קרה אם הגיע חג פסח. אבל השאלה היא, שהם מתווכחים אם זה חוזר ונאור, הוויכוח זה לא אם זה חוזר ונאור, הוויכוח זה האם אלה כתחילה בכלל זה יתבטל. כי זה שאומר שזה חוזר ונאור, אתה גם קודם הסכמת, זה שזה אומר שזה חוזר ונאור, הוא לא... אומר שקודם זה יתבטל, כי אין משמעות להתבטל אם זה חוזר ונאור. כן, נכון. אתה מסכים איתי? כן. זאת אומרת שהוויכוח שלהם, האם אלה כתחילה זה יתבטל או לא יתבטל? אבל בפסח עצמו... רגע, רגע, קודם כל אנחנו מסכימים, הוויכוח זה לא מה קורה עכשיו. הוויכוח זה האם מלכתחילה אנחנו זה יתבטל ועכשיו זה מותר, או שמלכתחילה זה לא יתבטל ועכשיו זה אסור. כן, אבל יש מרכיב מסוים שאני לא מבין אותו. אני מבין מה, אוקיי. כאילו, את מה שאמרנו עכשיו אני... נראה לי שאני מבין. כן. אבל יש מרכיב מסוים שאני לא כל כך מבין איך אנחנו... מה אתה לא מבין? מבין אותו. כי אם אני אומר... שאת המתי שהוא רע בפועל אני לא יכול לבטל אותו. מה? מתי שהרע בפועל... נכון. אני לא יכול לבטל אותו, נכון? נכון. אז איך אני כן יכול לבטל את הפוטנציאל של הרע? לא הבנתי מה שאלת. אני שואל, בפסח אני לא יכול לבטל אותו, נכון? לא, אם הוא נוצר בפסח... נוצר בפסח. אז אי אפשר לבטל אותו, כן. אז איך אני... לא שאר לגביו מושג של ביטול, נכון? תראה, בוא תתרגל. תקשיב. קודם כל, כל הוויכוח פה, כל הוויכוח הזה, הוא על פוטנציאל. זאת אומרת, כאשר משהו שהוא אסור בפוטנציאל מתערבב עם משהו שהוא כשר, האם אני אמור להתייחס לדבר הזה? קודם כל, זאת מהות הוויכוח. האם אני אמור להתייחס לפוטנציאל הזה כאילו הוא כבר התממש?
ואז במילה אני פוסל אותו אפילו במשהו, או שאני מתייחס אליו כאילו הוא עדיין פוטנציאל, ואז הוא טוב, ואז הוא טוב, ואז כאילו הוא טוב גם אחר כך. אז איך אנחנו מסבירים את ההבדל? את ההבדל שבפסח לא מתבטל, אבל בגלל שהתערב לי לפני פסח, אז אני כן... רגע, אתה הבנת מה שאמרת עכשיו? כן, אני הבנת. מה הבנת? מה מהות הוויכוח פה? מהות הוויכוח, האם פוטנציאל של חמץ, או רם, מתבטל או לא? לא שלמה, שלמה אין סופי. אוקיי, שלמה, האם הוא? שהוא מצב פוטנציאלי מתבטל או לא מתבטל? הוא מעבר את האישות שלו או לא מעבר את האישות שלו? מתבטל. לא, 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 לא אם הוא מתבטל. בהנחה שהוא מתערבב עם טוב. כן. האם אני אמור להתייחס לרע הזה? כאילו הוא יצא מכוח אל הפועל, ואז הוא לא התבטל, כי הוא רע אינסופי, או להתייחס אליו, כאילו, מאחר שהוא לא יצא מכוח אל הפועל, אז תתייחס אליו כאילו הוא טוב, ותבטל אותו בטוב. אבל אם בפסח, אז הוא כבר יצא מכוח אל הפועל, אז אין לנו שאלה. אבל אומרים לך, הוא אף פעם לא היה אסור ב-100%. זה לא שהוא כבר הגיע למצב שהוא אסור ב-100%. הוא אף פעם לא היה במצב הזה, כי לפני פסח הוא עוד היה במצב שהוא עוד היה קשר. זה נגיד באנלוגיה, זה כמו להגיד... דבר, דבר. תטפל בבעיה שזה ידיים בצורה של... לא, רגע, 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 תראה, תראה. הוויכוח, קודם כל מהות הוויכוח כאן היא כזאת. אם בוא אני אחדד את הוויכוח עוד יותר. אני אחדד את זה עוד יותר. אם יש בעיה... שאתה יודע שיש לה פוטנציאל אינסופי של הרס, אבל אתה יכול, וכרגע הפוטנציאל הזה עוד לא התממש, עוד לא התממש, ואתה לא יודע אם הוא יתממש בעתיד או לא. זאת אומרת, אתה אומר, כרגע הכל טוב. האם להתייחס למצב הזה כאילו זה טוב, או להגיד, מאחר שיש פה פוטנציאל של רע, אז אני צריך להתייחס לכאילו זה רע. עכשיו תראה, הוויכוח הכי גדול של רבי נחמן עם הרבנים היה על הדבר הזה, הכי גדול, על הפוטנציאל. הוא תמיד השתחצן ואמר שיש הרבה רבנים שאין להם תאוות, הוא אומר, אבל יש להם פוטנציאל של תאוות. הוא תמיד אהב כזה להקוץ אותם. הוא אומר, נכון שאין לו תאוות, אבל יש לו פוטנציאל. כי אם עכשיו אתה תביא לו, אז זה צרה שלא יתעורר לו עוד פעם. הוא תמיד אמר את זה, ואז הוא אמר, אבל אני, אפילו פוטנציאל אין לי. עכשיו, יש בליקוטי מוהר"ן, בהתחלה שלו, יש תורה שמדברת על הנושא הספציפי הזה, שהוא אומר, למי מותר להתגרות ברשעים, ולמי אסור להתגרות ברשעים. והוא אומר, מי שליבו נוקפו אומר כן, הירא מעבירות שבידו, מה זאת אומרת? מה זה הכוונה, הירא מעבירות שבידו? מה זה בידו? רבי נחמן אומר, עבירות שבידו זה לא עבירות שהוא עשה. עבירות שבידו הכוונה, עבירות שבאפשרותו לעשות. אומרת, מי שירא מעבירות שבידו, זאת אומרת, מי שמפחד מכך שהוא עוד יכול לעשות עבירות, אסור לו להתגרות ברשעים. למה אסור לו להתגרות ברשעים? כי הם יכולים להפיל אותו. אבל מי שהוא צדיק גמור שאפילו עבירות שבידו אין לו, זאת אומרת אפילו פוטנציאל של רע אין לו, הוא יכול להתגרות ברשעים. הוא אפילו הולך להתגרות בהם. מה המשמעות של זה? רבי נחמן, אם אתה... אני מפתח את זה קצת. אם אתה זוכר את הוויכוח שלי עם הבחור, אותו בחור שלקחתי איתו, אז הוא אמר, תראה, מוכרח שיהיה רע. מוכרח שיהיה רע. ואני אמרתי לו, לא, 100% תביא אין רע, 100%. מה בעצם, אתה זוכר? כן, דבר. מה בעצם מהות הוויכוח שהוא אומר, תראה, מוכרח שיהיה פוטנציאל של נפרדות. הוא אומר לך, גם אם אני מביא אותך לאין, אני מביא אותך לאין שעדיין יש בתוכו פוטנציאל של, יש ואין. האין שלו זה אין, שיש בתוכו עדיין הפרדה בין יש להם. זה רק ש... אלא שזה עוד לא יצא מכוח אל הפועל. הוא כאילו אומר, בוא תסתכל על החיים במקום שזה עוד לא יצא מכוח אל הפועל, אבל כבר יש פוטנציאל של נפרדות. ולכן תמיד יש חיסרון, כי תמיד יש לך את הטיפה רע. למה יש לך טיפה רע? כי אתה תמיד יש לך את הפוטנציאל של הרע. אני רכבתי לך פה כמה דברים. לא, אבל שבן אדם אומר שיש רע מינימלי,
זה אומר שהוא בעצם אומר... זה בפועל, אבל זה לא פוטנציאל. זה נכון, זה עוד יותר גרוע. אבל הסיבה של זה, זה כי הוא לא הצליח לבטל את הפוטנציאל. רק אם אתה מבטל את הפוטנציאל, כדי לבטל את הרע ב-100%, אתה צריך לבטל את הפוטנציאל של הרע. רגע, אז ברגע שיש פוטנציאל של הרע, הרע חייב לבוא לביטוי באיזה נקודה? כן. כן? לא משנה מה? פוטנציאל זה כמו אפס להגיד יש פוטנציאל של משהו, זה כמו להגיד יש מה משהו הזה משהו. יש רשימו שלו, יש ביטוי שלו, יש משהו ממנו. יש פוטנציאל, גם פוטנציאל זה משהו. תראה, אני עם עצמי גם חיפשתי את עצמי. ורבי נחמן אמר שאפילו פוטנציאל צריך שלא יהיה לך. אפילו רבי נחמן אמר, הרבה צדיקים עשו הרבה תעניות וצמו, ואז הם חושבים שהוא אומר את זה בספר ליקוטי מוהר"ן, ואז הם חושבים שבגלל שהם עשו צומות ותעניות, אז הם כבר צדיקים, ואז הם אומרים לאנשים אחרים, תבואו, אנחנו נעזור לכם, אנחנו נלמד אתכם. רבי נחמן אומר שאם הם היו מסתכלים באמת, הם היו רואים שכל הצומות וכל התעניות וכל שהם עשו, עדיין התאוות נשארו. הם רק לא מממשים אותם, אבל התאוות נשארו אותו תאוות. ואז הוא אומר, אם הם היו רואים את זה, הייתה נופלת עליהם בושה גדולה, ואז הם לא היו מנסים ללמד אחרים, ואז הם היו אומרים להם, לכו לצדיק האמיתי שהוא יכול לעזור לכם. עכשיו, מי הצדיק האמיתי? זה לא משנה, אבל מה שמשנה, שהם בגלל שהם ביטלו את הרב בכוח, אז הם חושבים שהם ביטלו את הרע, ואז הם מלמדים אחרים איך לבטל את הרע. אבל רבי נחמן אומר, הם היו מסתכלים, הרי יש לו את כל התאוות. זה כמו שיש רבנים, נגיד, שאם אתה מתחיל לשבח אותו, אז הוא אומר, לא, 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 אל תשבח אותי, לא. עכשיו, כולם אומרים, איזה ענווה יש לו, אבל זה לא ענווה, זה גאווה. אתה יודע מה אני מתכוון? כן, כן, כן. יש רב. שהוא כאילו יש לו ענווה, וזה לי אם אתה רוצה להראות שאין לו ענווה, אתה אומר לו, כבוד הרב, איזה צדיק אתה, איך אני מעריך אותך. אז הוא אומר לך, לא, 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 לא. למה לא, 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 לא? כי הגאווה שלו דולקת. אם אין לך גאווה, מה אכפת לך שאומרים לך שאתה צדיק? תגיד, נכון, נכון, אני צדיק, נכון, תעריך אותי. מה אכפת לך? אם באמת לא אכפת לך, מה אומרים לך? אם נגיד הייתי מקלל את הרב, הוא היה אומר, בסדר, אני יש לי ענווה, לא אכפת לי, לא אכפת לי. אבל אם אני מברך אותו, אם אני משבח אותו, הוא אומר לי, לא, לא, תשבח אותי. למה, למה? מה, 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 זה משנה לך? מה אומרים לך? חשבת שזה לא משנה לך. תבין עכשיו. זאת אומרת שלמרות, רבי נחמן אמר עוד משהו, שיש רבנים במרכאות שהם, נגיד, יש להם לפעמים תאווה למשהו אחד, ובגלל שיש להם תאווה למשהו הזה, אז את מתבטלת אצלם תאווה אחרת. נגיד לדוגמה רב שיש לו תאוות ממון, תאוות נשים, תאוות אכילה, תאוות משהו, אבל יש לו תאווה להיות צדיק, יש לו תאווה לקבל עולם הבא, יש לו תאווה של משהו, ואז בשביל התאווה שיש לו להיות צדיק, הוא מוותר על התאווה שיש לו על הכסף. אבל זה לא שאין לו תאווה לכסף, יש לו גם תאווה לכסף. אבל בגלל שיש לו תאווה אחרת, אז זה נראה כאילו אין לו את התאווה של הכסף, אבל יש לו את התאווה אותו דבר כמו קודם. אבל יש לו נכנסית תאווה יותר זקה. לא, נכון, אבל זה עדיין, אבל הוא לא, אבל הוא לא תיקן את עצמו. רבי נחמן אומר, אפילו הוא יותר גרוע, כי יש לו שתי תאוות. בן אדם רגיל יש לו תאווה רק לכסף, הוא יש לו תאווה גם לכסף וגם לכבוד. יש לו תאווה כל כך קשה לכבוד, שהוא כל כך רוצה כבוד, עד כדי כך שהוא מוכן לוותר על הכסף. אבל זה לא בגלל שאין לו תאווה, זה בגלל שיש לו תאווה אחרת יותר קשה מהתאווה הזאת. וכאילו יש לו רצון יותר קשה מהרצון הזה. מה עכשיו? מה הכוונה? מה הכוונה? הכוונה היא שמה זה נקרא להתגרות ברשעים? הכוונה היא האם מותר לך ליהנות בחיים או לא. אז יש כאלה שיגידו לך, אז מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, מי שלא ביטל את התאוות שלו בכוח, לא רק בפועל, בכוח, אסור לו ליהנות בחיים. למה? כי אז הרע נדבק בו. אסור לו להתחבר לרע, כי הרע משאיר בו רושם, כי הרע מעורר אצלו את הפוטנציאל של הרע שיש בו. אבל אם אתה ביטלת את הרע בכוח, מה זה אומר? שזה מה שאני מלמד, שאתה לא רק הופך להיות אלוהים, אתה הופך להיות אלוהים האמיתי. מה זה אומר? שאתה מגיע לתפיסה שזה לפני הפוטנציאל של הנפרדות.
כאילו שזה לפני הפוטנציאל בכלל. ואם אתה מגיע למצב שגם את הפוטנציאל ביטלת, זאת אומרת שאתה מצליח לתפוס את המציאות מתפיסה שאפילו פוטנציאל של נפרדות אין, עכשיו אתה יכול, עכשיו אתה לא מפחד מהרע בכוח ולא מפחד מהרע בפועל, כי הוא כבר לא יכול להידבק בך. עכשיו, מה עיקר הוויכוח? מה עיקר הוויכוח? שורים, אבל תראה, טוב לו, אבל טוב לו. אז אתה אומר לו, נכון שטוב לו, אבל את הפוטנציאל לא ביטל. אין לו אף פעם שקט נפשי, אין לו 100%, אין לו זה, אין לו זה. אבל מבחינת השיטה, זה לא שבן אדם בצורה מדורגת, קודם כל בתי תערה בפועל, אחר כך תערה בפוטנציאל בך. אני אסביר לך מה הבעיה. הבעיה היא שתערה בכוח, בפועל, אתה יכול לבטל. נגיד בן אדם רוצה לרצוח, אז אומרים לו אל תרצח, הוא יכול לבטל תערה בפועל. אבל אם הוא כועס על מישהו ורוצה לרצוח אותו, איך הוא יכול לבטל תערה בכוח? את הרע בפועל אפשר לבטל, פשוט איך שאומרים, שב ואל תעשה. שב בבית, והנה ביטלת את כל הרע בפועל, אתה יותר לא יכול לעשות רע. אם אתה יושב בכיסא ככה, קושר את הידיים, אתה לא יכול לעשות רע. אבל איך אפשר לבטל את הפוטנציאל? זה לא מספיק מה תעשה. איך אתה יכול לבטל את הפוטנציאל? אתה הבנת? זה לא כמו לבטל את הרע בכוח, בפועל, זה לבטל את הרע בכוח. להגיע למצב שאפילו פוטנציאל אין, אפילו אין אופציה שיהיה רע. אבל זה לא כמו שהם מבטלים בפועל, כי בפועל אתה פשוט לא עושה. השאלה כמה זה אפשרי. הנה התחלנו. עכשיו, שאתה אומר, אולי זה לא אפשרי, מה אתה בעצם אומר? אתה אומר, אם נאמר, תתרכז טוב טוב. זה אפשרי, אבל כמה? תתרכז טוב, אם נאמר. שאין אפשרות לבטל את הרע בכוח, זה בעצם אומר, במילים אחרות, מחויב שיש פוטנציאל של נפרדות, נכון? מה כן? אם אני אומר שאי אפשר לבטל את הפוטנציאל של הרע, זה בעצם אומר שמחויב, לא, רגע, רק תבין מה אמרת, בלי שרק תבין מה אמרת, להגיד אי אפשר לבטל את הפוטנציאל של הרע, זה בעצם להגיד מחויב שיהיה פוטנציאל של רע. עד כאן זה נכון? כן. ואם אני אומר מחויב שיהיה פוטנציאל של רע, זה בעצם אני אומר, הפוטנציאל של הרע הוא מחויב. נכון? ואם אני אומר הפוטנציאל של הרע הוא מחויב, זה בעצם אני אומר, הנפרדות היא מחויבת. זה בעצם אני אומר, אין אחדות, אין אלוהים. כן. אתה אומר, אתה יודע, הפוטנציאל זה מחויב. לא נכון, זה לא מחויב. האחדות היא מחויבת, לא הנפרדות, אפילו לא כפוטנציאל. אפילו פוטנציאל של נפרדות, גם זה לא מחויב, גם זה רק אפשרי. למרות שזה לא נתפס, כי אם זה פוטנציאל, איך יכול להיות שלא יהיה פוטנציאל? כן, אבל אם הייתי מחדד את השאלה שלי, השאלה שלי הייתה, במקום לצפות לביטול הפוטנציאלי של הרע, ואז הרבה אנשים יפלו בדמיונות, שכאילו ביטלו את הפוטנציאל של הרע. אתה אחראי על הדמיונות שלהם? לא. לא הרבה, אבל על עצמו, עליי. אתה מוטרד שלו. לא, עליי. אתה מדבר על עצמך. על עצמך. אני אומר עליי. אני אומר על עצמי, זו מחשבה שאני חשבתי אותה באמת. אתה לא יכול להיפול בדמיונות. זה מאוד פשוט. אם אתה שואל את עצמך... תפסת מרובה לא תפסת. יש משפט שמה... תפסת מרובה לא תפסת. יש משפט שאומר... האויב של הטוב זה הכי טוב. יש משפט אחר שאומר, אם לא תפסת הכל, לא תפסת שום דבר. גם יש משפט כזה. אתה לא מכיר את זה? יש משפט שאומר חמץ אסור אפילו במשהו. אם בבית יש אפילו טיפה אחת חמץ, אם לא תפסת את כל החמץ, אתה לא, אתה חייב קרת. לא משנה מה אתה עושה. יש גם משפט כזה, נכון? נכון. זה? מה זה? נו, אז מה אם יש משפט? יש משפט אחר. אז מה אם? אתה תחפש, מה אני? זה מה שאני אשתדל לעשות. טוב, הנושא הזה אנחנו הבנו אותו. כן. המשמעות של הדין, אז תן סיכום של הסוגיה הזאת. מה מהות הוויכוח פה? מהות הוויכוח, איך להתייחס לפוטנציאל של רע. אני תמיד מוסיף עוד מילה ואתה תמיד מוריד אותה. לא רק להתייחס לפוטנציאל של רע, איך להתייחס לפוטנציאל של רע אינסופי. כי זה לא סתם רע. חמץ זה לא סתם רע. זה רע שהוא אסור אפילו במשהו. זה לא סתם בעיה.
זה בעיה שהיא אינסופית, שאפילו משהו אסור. אתה מבין למה אני מחדד את זה? כן. מה אתה מבין? כאילו, אתה מפספס את זה, זה לא סתם איך להתייחס לפוטנציאל של רע. זה איך להתייחס לפוטנציאל של רע אינסופי. אתה מבין. אוקיי, אז מה הוויכוח אומר? הוא אומר ש... דעה אחת אומרת שלפוטנציאל של רע אינסופי, אני מתייחס אליו... כתוב. בגלל? לכן הוא מתבטא. בגלל שהוא עוד לא יצא מכוח אל הפועל. ויש לו את הכל, הוא מתבטא. בן אדם אומר, תראה, לא רע לי, חיים שלי טובים. מה אני צריך איזה? הרוב טוב. כן. אחד משישים טוב. קראתי, עכשיו אני קורא ספר מסוים. דומה, קורא. לא? ספר. נגיד שם ספר? לא משנה, לא משנה. אז הוא שם מביא מחשבה, באמת דומה. אל תסגיר את עצמך. כן. אל תפיר את עצמך. אין אדם לשים עצמו ראשון. כן. אז הוא אומר ש... הוא אומר, יש אנשים שחושבים על הקדוש ברוך הוא, שהוא מלא כל עלמין, שהוא לטע פרטונים מיני. הוא אומר, לא, העיקר, מה שמעכב, זה הקיום המעשי של המצוות. המחשבות והכוונות של המצוות, זה לא העיקר. העיקר תעשה מה שאתה חייב, זה... ויצאת את החובה. אוקיי. עשה קצת השלום. וזה מתחיל להזכיר לי, מחשבה שאומרת, לא משנה מה קורה בפנים. פוטנציאל לא. אל תסתכל במה שיש בקנקן, העיקר הקנקן. כן. כן? מה שכל עוד לא מופעל, זה בסדר. כן. בסדר. כן. זה מה שהוא אומר. כן, משנה. אם נגיד אשתו הייתה מקללת אותו, ואז הוא אומר, למה את מקללת אותי? הייתה אומרת, לא משנה, העיקר שאני מכינה לך אוכל. לא משנה, העיקר ברמה המעשית, אני מכינה אוכל, נעשה כבי שמח, פחד, אני אשאל. לא, כלל אז גם מעשי, לא? לא משנה, נגיד שאני תכנה. דבר שם דיבור. רגע, רגע, ולחשוב מחשבות של כפירה, זה לא מעשי. גם זה מעשי. גם מחשבה זה מעשי. אם בן אדם מרגיש שהוא לא מאמין באלוהים, גם זה מעשי. מה, זה לא מעשי? לא, העיקר שנטלתי ידיים. גם מחשבה זה מעשי. מה, מחשבה זה לא מעשי? נגיד דוגמה, חמץ. אם בן אדם תופס... מה אתה קבל כשאתה אוכל חמץ? זה פחות עקרוני. כי זה נקרא, זה נקרא, גוף בלי נשמה. אבל זה נקרא בדיוק הפוך. אבל זה בדיוק הפוך. כי זה נקרא גוף בלי נשמה. זאת אומרת, הוא אומר, לא משנה מה היה, העיקר מה עשית. אבל אמרו הפוך, אמרו שהתורה זה לא בשביל מה עשית, זה בשביל לקשר אותך לבורא. הוא כאילו, במדרגה הכי נמוכה, הוא אומר, תתעסק רק בלבוש החיצוני. אל תתעסק בפנימיות, אל תתעסק בשום דבר. לא, כי הוא אומר שהלבוש החיצוני... אבל מטרת המצוות... גורם, לא, הוא אומר שהלבוש החיצוני... איך גורם? גורם? איך גורם? איך? על ידי שאתה משיב אל הלב. אבל אם אתה אומר, לא אכפת לי מה יש לי בלב, העיקר מה בפועל, אז אתה מתרחק. הוא גורם בעולמות הרוחניים להשפיע עליך. איזה עולמות רוחניים? בתורה כתוב, אל תאכל חמץ כדי למען שתזכור שעצרת מארץ מצרים. כתוב את זה, כתוב את זה. זאת אומרת שאם לא אכלת חמץ ולא זכרת, אז מה עשית בזה? כתוב בתורה. שאתה צריך לאכול זה וזה כדי שתזכור את מה שהיה בארץ מצרים. ולמה אתה צריך לזכור את זה? כדי שתהיה לך אמונה באלוהים. אז אם בסוף לא עשית, אז מה זה שווה שאתה עשית? איזה עולמות עליונים? התורה, לא כתוב בתורה, אל תאכל חמץ, כי בעולמות העליונים משהו. לא כתוב את זה. בקבלה זה כתוב. אתה בסדר כל כך נכון. בעולמות אלוהים שלך, אל תסתבך, בפשיטות, בפשיטות, מטרת התורה על פי פשוטו, זה לגרום לך לזכור את אלוהים, כל שאר הסיפור הבא. עכשיו, זה לאהב. תהיה שנייה אומרת, גם פוטנציאל של הרע, אנחנו מתייחסים אליו כרב, של הרע אינסופי, אנחנו מתייחסים אליו כרע אינסופי. ממילא, הוא לא מתבטא. בגלל שזה כל כך רע, נכון. אתה רוצה לנו? אמרנו שזה מזכיר גם את המחלוקת בין הרבנים ובין אחרים. לא, כי כן, זה גם עיקר הוויכוח ביני לבין אחרים. זה גם הוויכוח שלי, הם אומרים, העיקר הזה, אני אומר, אבל תבטל אפילו את האופציה. אבל מה שאתה מזכיר רבי נחמן, הרבי נחמן, אני לא בקיא, אבל הבקיאים אומרים שאחד הדברים שמאוד מאוד הקפיד רבי נחמן... זה לימוד הלכה. לימוד הלכה. איך ידעתי שזה מה שתגיד? יש לי יכולת מיסטית, אני יודע מה אתה רוצה להגיד.
מכיר כנראה גם את הכתוב. רבי נחמן לא אמר רק לימוד הלכה, הוא גם אמר, הוא הקפיד לשמור את ההלכה כחוט השערה. הם מקפידים בזה? או שהם מקפידים רק בלהגיד לי מה הוא מקפיד? לא משנה מה. העיקר שתקפיד במשהו עד הסוף, לא אכפת לי במה. משהו עד הסוף תקפיד. אתם מקפידים במשהו עד הסוף? זה לא משנה בכלל, אתה לא מבין את זה, זה לא משנה. נגיד שבא מישהו ואומר לי, אני צריך... אני אומר לך, כי זה לא משנה. חיים ימית. נגיד שבא מישהו, נגיד שאני רבי נחמן, ואני גר עם אנשים דתיים, ואומרים לי, רבי, מה אתה אומר על לשמור מצוות? אם אני אגיד להם, תקשיבו, אתם יכולים ללכת לסנוקר בשבת, אז הם יגידו, זה רב כופר. אז מה אני אומר להם? תדעו לכם שביום שבת אסור לכם אפילו לחשוב מחשבה אסורה אחת. אותו דבר, רק, אבל עד הסוף, לא משנה מה, אבל 100%, אתה מבין? זה לא משנה מה, העיקר שתלך עם זה עד הסוף. אולי כל דבר עד הסוף. מה אליי? אולי גם הלכה עד הסוף. בסדר, סבבה, אני בעד שבן אדם יקיים הלכה עד הסוף, אבל עד הסוף, שהוא את כל הספר ידע ושהוא לא יעשה שום עבירה, שום עבירה שהוא לא יעשה, עד הסוף, 100%. שביום כיפור הוא יכול להגיד, אני צם רק בגלל שכתוב. אם לא כתוב, לא צריך לצום. מישהו כזה. אתה מכיר מישהו כזה? שיכול להגיד, אם לא אמרו לצום, לא הייתי צם. אני לא צריך לצום, אני צדיק גמור. מישהו יכול להגיד על עצמו שהוא צדיק גמור? וגם אם כן, שאני אבדוק אותו. זה לא משנה, כמה שתעשה עד הסוף. את כל הספר, את כל הדקדוקים, את כל הפרטי פרטים, עד... הלכות לשון הרע, הלכות זה, הלכות זה, כל הקצה. גם אני עושה אותו דבר. גם אני, אנשים שואלים אותי שאלות, ואני נותן להם תשובות שאני חושב שזה לא נכון, אבל אני אומר לו, עד הסוף אבל. גם אם זה לא נכון. הבנו?